אין לי ארץ אחרת, אין לנו ארץ אחרת. ليس لي بلد آخر, ليس لنا بلد آخر. כבוד נשיא מדינת ישראל, מכובדיי כולם. בימים קשים אלה, שהלב רותח והדם בוער, ואנשים אחוזים ביצר עצום של נקמה ותסכול, אנחנו נדרשים לשמור על צלם אנוש. אנחנו נדרשים לשמור על ערכי הדמוקרטיה. אנחנו נדרשים לאחריות. גם כשזה קשה מנשוא, غصب ענו אנחנו חיים ביחד, על אפנו וחמתנו נמשיך להיות ביחד. אני מצטט את אמרתך, כבוד נשיא המדינה, ומבקש לחזק את ידיך בעשייתך ותרומתך להטמעת ערכי הדמוקרטיה, שוויון, כבוד האדם ואהבת האדם באשר הוא אדם. בימים קשים אלה של ייאוש ופחד, אנחנו כאן כדי להשמיע מסר של תקווה, של דרך אחרת. אנחנו כאן כדי להשמיע את הקול השפוי, הלא קיצוני והלא מתלהם הקיים בישראל. הקול הזה הוא רובה המכריע של מדינתנו, המבקש ורוצה לחיות את חייו, יהודים, ערבים ודרוזים, בשותפות, בשוויון ובקיום משותף. 20 שנה חלפו מאז רצח ראש ממשלה בישראל. 20 שנה חלפו ושוב אנו ניצבים להגן על אותם ערכים למענם נלחם ובגללם נרצח ראש ממשלה אהוב ומיוחד, יצחק רבין. בתודעת הציבור הערבי בישראל ובעולם הערבי, יצחק רבין ייזכר כמי שהניח את חרבו והושיט את ידו לשלום. חתם על הסכם שלום עם ירדן והחל בתהליך הפסקת השליטה המתמשכת בעם הפלסטיני. הוא עשה זאת בביטחון, בהרבה כבוד ואהבה. הוא היה איש צבא דגול, אך היה גאה יותר כאיש בצבא השלום. בתודעת הציבור הערבי בישראל, יצחק רבין ייזכר כמי שקידם את החברה שלנו בהקצאת משאבים בתחומי התשתית, התעסוקה, הבריאות, ואת ההשקעה בחינוך הכפיל פי 2. הוא ראה בחינוך את התשתית האנושית לחברה טובה יותר. סוף סוף הרגשנו שראש הממשלה שלנו מתייחס אלינו כשווים בין שווים, ולאחר הרצח התחושה החזקה ביותר לדעתי בקרב הציבור הערבי הייתה יתמות, חשנו כיתומים. בתודעת הציבור הערבי בישראל, יצחק רבין ייזכר כאיש אנטי-גזעני הנאבק לשמור על ערכי הדמוקרטיה בפני הכוחות הבאים להחריבה. הוא ביקש לבצר אותה ולתת לכל אזרח את תחושת השיתוף והשוויון. אנחנו הקול השפוי, הנזעק בימים אלה להשתיק את הקולות הקיצוניים המגיעים משני הצדדים. אף אם בני דתות שונות ולאומים שונים אנו, מנהגינו שונים, ולעתים תרבותנו שונה, ועל אף חילוקי הדעות, אל לנו לתת לאותן קבוצות קיצוניות להבעיר את מדינתנו ולחבל במרקם הקיום המשותף שהתפתח בינינו. באנו לכאן היום לומר, אף אחד לא ילך מכאן לעזה ואף אחד לא יחזור מכאן לגולה. אין לנו ארץ אחרת. לכיכר הזו נקבצו ובאו בני ובנות נוער ערבים ויהודים, ביניהם חברי וחברות תנועת בני עקיבא.
מתרחב ועיניי דומות כשאני חושב על האפשרות שמה שקורה כאן בכיכר הזו הערב יהפוך לשגרה ליום-יום של ישראל שלנו. אנחנו הקול השפוי של ציבור המחנכים, המדריכים והחניכים של תנועות הנוער בישראל, יהודים, ערבים, דרוזים, צ'רקסים, דתיים וחילוניים, מהעיר, מהכפר, מהקיבוץ, מהמושב, מהערים המעורבות, מיישובי הבדואים בדרום ובצפון. נמשיך לחנך לאור המורשת האנושית והדמוקרטית. נמשיך ללמוד וללמד שוויון ערך האדם ואהבת האדם באשר הוא אדם, למען עתיד טוב יותר לנו, לילדינו ולנכדינו בישראל שלנו, ואמרו אמן. תודה רבה.